שגם רוצה להשתתף בצערו של ניר קלינגר על מות אמו, אז באמת יהי זכרו ברוך, זה לפני הכל. ולגבי הקבוצה, אתה יודע, אנחנו שואלים עכשיו, אוטוטו אנחנו מסיימים כמובן את העונה, המטרות, אירופה כבר מתרחקת בצורה משמעותית, השבועיים האלה לא בדיוק הניבו לכם הצלחות. לאן הולכים? מכאן עד תום העונה, איך נושכים את הקבוצה? ראשית אנחנו צריכים לחזור למסלול הניצחון, וזה הדבר הכי חשוב. לחזור להיות אגרסיביים, לחזור להזיז את הכדור במהירות, להתחיל לחזור לסכן את השער, להפקיע שערים, לחזור לשגרה, כמו שאומרים, שהייתה לפני שני המשחקים האלה. ומעבר לזה, אתה יכול להחליט מה המטרות, זאת אומרת, מעבר לכדורגל? יש מטרה אחת, לנצח את המשחק הבא. ואיך עושים את זה באמת, אחרי שזה לא הצליח? אתה יודע, במשחקים האחרונים, והיית מאוכזב מאוד מהיכולת. זה נכון שהיינו כקבוצה מאוכזבים מאוד מהיכולת, במיוחד עם הכדור. כי בלי הכדור, לא הייתי אומר שהיינו תחת סכנה ממשית ברוב חלקי המשחק. עם הכדור היינו מאוד שבלונים, מאוד איטיים, מאוד חסרי תנועות לעומק. ואת הדברים האלה צריך להביא לשבת. היו ארבעה משחקים בפלייאוף העליון, שלושה מתוכם הרבה חומר למחשבה. מבחינת המשחק של מכבי חיפה, הנעת הכדור, התכלס, מה שבלט מול סכנין במיוחד, אני חושב שלא ראינו בעצם עבודה של הקישור, לא הגנתית ולא התקפית. וראינו דמר, איתתר וברמוט יורדים ממש אחורה בשביל לקחת את הכדור ולנסות לייצר משהו. איך אתה מתגבר על הסוגיה הזאת שהופכת להיות מאוד בעייתית בשבועות האחרונים? אני מסכים איתך שמול סכנין היה לנו הרבה הנעת כדור, אבל הנעת כדור רוחבית, ולא לעומק. ואנחנו עובדים, אנחנו מדברים על זה שאנחנו צריכים לדחוף שחקני הקישור וגם שחקני הגנה יותר פסים לעומק ולהיות הרבה יותר תכליתיים ומסוכנים. אני חושב שהפס עומק היה בכלל איזושהי בעיה שהייתה במשך כל השנה, ולא לאו דווקא במשחק הזה או אחר. בהרבה מאוד משחקים השנה היינו קבוצה שנעיזה כדור לרוחב, זה גם הרבה קשור לתכונות של שחקנים, תכונות ספציפיות של שחקנים. ואין ספק שנצטרך להביא, אם מדברים במחשבה שנה הבאה, שחקנים שיעזרו לנו ויוכלו להיות משמעותיים ביותר מסירות לעומק, ביותר סכנה ממשית ליריבה. גיא, אני רוצה להתייחס לשני דברים שהיו בשבועות האחרונים, בשבועים האחרונים. אחד, קודם כל, האספה שערכת לשחקנים לא אחרי המשחק האחרון, אלא משחק לפניו. ושתיים, הדברים שאסף בן דב אמר בערב החג, היו שני דברים בערבי אחר כך זה יצא. קודם כל, לגבי החוזים של השחקנים לעונה הבאה, שאתם, זאת אומרת, אתם אומרים לשחקנים, בעצם שלחתם להם איזה רמז שאם הם לא יהיו מספיק טובים ומי שלא יהיה מספיק מחויב לא יהיה פה בעונה הבאה. ושתיים, שמענו, ראינו שאסף בן דב אומר שהוא מבין מה הבעיות של מכבי חיפה, שאתם מבינים מה הבעיות. הייתי באמת רוצה לשמוע פעם אחת, כי אני חושב שיש בשש שנים האחרונות אף אחד לא מצליח להבין מה הבעיות, מה הבעיה העיקרית של מכבי חיפה? קודם כל, בקטע של הבנת הבעיות, אני מבין במעט האחוזים מה הן הבעיות, מה אפשר לשפר, ומה צריך להביא שחקנים מבחוץ שישפרו את המערכת. אבל ברור שאין לי שום אינטרס כרגע לחשוף את נקודות התורפה שלנו, או לגרום ליריבות שלנו לדעת טוב יותר מה הבעיות שלנו. אוקיי, ולגבי הדברים שאמרתם לשחקנים? המסר שהוא שלח, המסר שאתה אמרת לעצמך. אין פה שום עניין של מסרים. בכל מפעל, בכל ארגון, בכל קבוצה, ברגע שאנשים מסוימים לא מביאים את הקבלות הראויות, אז דואגים להחליף אותם. לא משנה אם זה מאמן, שחקן או איש צוות אחר. תודה גיא, אני רוצה לחזור דווקא לשאלה הראשונה, שאולי נחדד אותה. איך באמת בחודש הקרוב אתה משאיר את האנשים במתח בריא, כאשר חלקם יודעים שהם לא ימשיכו פה בעונה הבאה? מי שמסיים חוזה, מי שלא, רק שנייה, וכשאין לך בעצם למעשה מטרות חוץ מהעובדה שאתה אומר עכשיו לשחק טוב יותר, איך מחזיקים חדר הלבשה במצב כזה? ואני מניח שזו סיטואציה לא פשוטה. אני חושב שלשחקנים מקצוענים זה אובייס שהם יבואו ויתנו 100% בכל אימון ובכל משחק.
לא דבר שאתה בא, מגיע לעבודה, אתה בא ונותן את ה-100% שלך בכל יום. לא בא איזה שוטר ואומר לך היום תצעת את ה-100% שלך. דבר טבעי לבוא למקום העבודה ולתת 100%. אז בכלל לא קשור לתוצאות או למיקום הטבלה או למטרה כזאת או אחרת. אנחנו מחויבים כבני אדם למקום העבודה שלהם לבוא לתת 100%. זה לא דבר שהוא צריך לדחוף אותו למערכת. אתה לדחוף מישהו שתעשה את 100%. כן, אתה לא זרק כדורגל, אתה יודע שיש גם אנרגיות. כשאנחנו מדברים על אנרגיות, צמחת חיים, אין את זה כרגע במכבי חיפה. אם זה בגלל התוצאות, אם זה בגלל אופי של חלק מהשחקנים, אין את הדבר הזה ואתה צריך להתמודד עם זה יום יום. בכל מה שקשור לצמחת חיים, בספורט, כשיש ניצחון, יש צמחת חיים, וכשיש הפסד, יש פחות. אז אנחנו צריכים לנצח, ואז תהיה צמחת חיים. הנהלה וצוות שיושבים וחושבים מה צריכים לעשות ולשפר ושבשנה הבאה נהיה קבוצה טובה יותר. אבל זה שהם יוצאים כרגע זה לא משנה את המשך? לא, ומה זה משנה? השאלה היא, אתה היום יכול, מכבי חיפה יכולה היום להחתים שחקן למרות שהמנהל המקצועי עדיין לא חתם? או שהם מחכים למנהל המקצועי שמקבל אישור את זה? ברור שמכבי חיפה יכולה להחתים שחקן למנהל המקצועי. אוקיי, אני אשואל. זה ברור. אני רוצה לשאול אותך שאלה בהקשר כזה, לא למנהל המקצוע, אבל לא ניכנס לשמות של שחקנים שמועמדים לעזוב או להיכנס, אבל אני חושב שאתה נמצא פה מספיק זמן בשביל לדעת איזה שינוי אתה רוצה לעשות לקראת העונה הבאה מבחינת מספר שחקנים, באמת. ולא משנה כרגע שמות. האם באמת מדובר אבל במהפכה גדולה בקיץ? מהפכה, אני מדבר על לפחות 7-8 שחקנים שיצטרפו ו7-8 שיעזבו. אני חושב ש... גם המושג הזה של מהפכה והכותרת הזאת נאמרה גם בהרבה הקשרים למכבי חיפה בשנים האחרונות. אני חושב שאנחנו צריכים להתעלם מכל הכותרות למיניהן. אנחנו צריכים לעשות מה שצריך כדי שבשנה הבאה נהיה קבוצה טובה יותר ומשמעותית יותר בליגה. ומי צריך להדליף שניים? להדליף שניים. אם צריך להדליף שישה, להדליף שישה. אני לא יכול להגיד לך כרגע כמה נחליף. ואני יכול לומר לך שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו נעשה מה שצריך. לא נעשה דברים ונחשוש לעשות דברים בגלל מה שיגיד. גיא, אתה 8 משחקים בעיות היום, נכון? מנהל קבוצה 50% הצלחה. אני זוכר שבמיגות, אני לא זוכר לפני ביתר שלמה, אתה אמרת שאתה לא אוהב לקחת קבוצות באמצע העונה. לא אתה הכנת אותם. היום בדיעבד, כשאתה מסתכל על זה, אני חושב ש... אתה יודע, לנושא הזה רואים עד כמה זה אמיתי. זאת אומרת, ברגע שמאמן לא מכין קבוצה, זה קצת בעיה, כי מה קורה עכשיו? כשלא הולך, אז אתה יודע, עוד פעם, יכולים ליפול על המאמן, עוד פעם נגיד, כי מצפים היום שגיא במתי קסם יבוא ויעשה את כל השינוי, כאשר בפועל, אתה עצמך יודע שקבוצה היא לא מוזלת, קבוצה לא טובה. אתה לא חושב שמהמניות שלך ירדו עוד משחק, עוד שניים חלילה תפסידו? ראשית, אני מאושר. הסיבה שאני אהיה פה שנה הבאה, אז אני מאושר שהגעתי עכשיו. ולמה? כי אני פה רואה, ברגע האמת, במשחקים ובאימונים, מי באמת עונה על הצרכים ומי באמת יוכל לספיק את הגבלות שנה הבאה ומי לא. יכול להיות שאם הייתי מגיע בקיץ למכבי חיפה, אז לא הייתי רואה את הבעיות, והייתי חושב שדברים כאלה אחרים אפשר לסדר, ואז היינו, איך אומרים, הייתי נכנס לגלגל הזה של שוב מחזור עשירי, לא מבין מה קורה לי או לא מבין מה הבעיות. העובדה שאני כאן כרגע, יכול להיות כרגע אני נפגע בצורה כזאת או אחרת, אנחנו לא מבין כרגע את התוצאות הדרושות, אבל אם אני חושב על הלונג טרם, אז זה נהדר מבחינתי האישית שאני כאן. והמועדון, אתה מרגיש שהוא נותן לך את כל הגב, לא משנה התוצאות עד תום העונה, זאת אומרת מבחינתו הוא הולך איתך בכל הרעיונות, מבין שאי אפשר לנצח את תום העונה ויהיה קשה מאוד להצליח.
לא שאנחנו לא רוצים לנצח עד סוף השנה, אנחנו נעשה הכל, או ככל שביכולתנו, לנצח את המשחק הקרוב. בלי שום קשר למה שיהיה שנה הבאה, בלי שום קשר למיקום שלנו השנה. אבל אני חושב החודשיים שחודשים שאני כאן, לפני תום העונה, משרתים אותי ואת המועדון בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אז אלה שמצפים שהכדורגל יהיה הרבה יותר אטרקטיבי, יותר יפה, אנחנו לא רואים את זה הרי בתקופה שלך, גם עכשיו, זאת אומרת... היו יותר טובים ומשחקים פחות טובים. כן. אנחנו צריכים לדאוג שהקטעים הטובים יהיו לאורך זמן ולאורך יציבות לאורך המשחקים. איך אתה מסביר בבקשה תופעה שהרבה אנשים שהרבה מאוד, הרוב השחקנים הטובים שהגיעו למכבי חיפה עם רקורד רציני, לא שהם נולדו אתמול, לא מצליחים פה למצות את עצמם, והפוך, שחקנים שעזבו את מכבי חיפה מצליחים בקבוצות אחרות, יש קבלות על זה. מה התופעה הזאת? זה לא עניין של תופעה, זה דבר מבחינתי הוא מאוד פשוט. שיש שחקן טוב, לא משנה מה שמו, הוא צריך שיהיה איזשהו איזון בקבוצה, כדי שהוא יוכל להביא את הראש הזה ביטוי. כי אם ה-X לא מתאים ל-Y, אז גם ה-X ייפגע וגם ה-Y ייפגע. הבעיה המרכזית היא כאן, שבחלק מהמקרים, ה-X לא מתאים ל-Y. ואז ה-X לא מתאים ל-Y ביטוי, וגם ה-Y לא מביא את הראש הזה ביטוי. והמטרה הכי משמעותית, ועל זה גם תקום בטיפול השנה הבאה, זה האיזון שאנחנו ניצור בסגל שלנו. כי במידה שאנחנו ניצור איזון בסגל שלנו, מבחינת כל התכונות שאנחנו צריכים, אז לא ישתנה שום דבר. וכוכב אחד לא יפתור את הבעיה. קודם כל כוכבים אין בכדורגל, וכוכבים... בשמיים. יש בהם רק בשמיים, אבל גם אם אתה מביא שחקן איכותי מאוד, אתה צריך שהשחקנים שהוא מסביבו, יתאימו לו ויעזרו להביא את היכולת של דביטו. אולי עמדתם בהשראתך שמחתימים שחקנים זרים לפני שעוד יודעים איך הם נושמים, מחתימים אותם לארבע, ארבע וחצי שנים, מסתבר שהם בקושי עומדים על המגרש. לגבי החתמות שנעשו, אין לי מה לומר, כי אני גם לא הייתי בשלב זה של החתמות, ואני לא יודע מה היה בדיוק מערכת השיקולים, אבל... עוד פעם, יכול להיות גם שבין ההחתמות יש שחקנים מצוינים. כדי להביא את היכולת שלהם לידי ביטוי, הם צריכים איזון אחר במגרש. צריכים שחקנים שונים לידם. אתה יכול להבין אבל שחקנים נניח שלא ירצו להגיע למכבי חיפה, או שלא יוצאו אותה כאופציה שלישית, בגלל מה שקורה פה, בגלל החוסר איזון שהם רואים שלא מצליחים פה וכן הלאה? אני לא חושב שיש איזשהו שחקן בארץ שלא רוצה לבוא למכבי חיפה. יכולה להיות לו התלבטות, באר שבע, מכבי חיפה, פרייבטר. אוקיי, אופציה שלישית, היום שיש את מכבי חיפה, מיקרופון, מיקרופון. ראשית, לשחקן כזה או אחר יכולה להיות התלבטות, אבל בוודאות אני אומר לכם שכל שחקן שאנחנו רוצים מביא נכונות לבוא. אתה באופן אישי מדבר עם השחקנים? או עם הנציגים שלהם? אני לא מטפל במה שקשור למסע ומתן או מדבר עם הנציגים. יהיה שחקנים שיגיעו גם בגלל זה שאתה נמצא פה, אתה יודע. אני אומר שוב, המועדון מדבר עם שחקנים שאנחנו רוצים, אין שום שחקן שהייתה איזושהי פנייה אליו ולא הביאה נכונות להגיע מכבי חיפה. ההפך הוא נכון. תודה רבה, חבר'ה. שום מילה מכבי פתח תקווה. תודה רבה. מה זה? שאלתם על מכבי פתח תקווה, שזה התכנסתם. תודה רבה. טוב, בסדר. ביי.